איזה אלימים החיילים שלנו. 16 ילדים ערבים ישראלים נפגעו מירי של כדורי פלסטיק. הצבא הברברי שלך יורה בהם רק בגלל שהם ערבים. מדובר ברובי צעצוע שהילדים קיבלו מתנה מההורים והם ירו אחד על השני. טוב, זה בגלל הקיפוח. הם ירו אחד על השני בגלל הקיפוח? בטח. מה, יהודים יורים אחד על השני? לא. אתה רואה? ערב טוב, אנחנו כאן במהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. התוכנית המציגה מגוון דעות, גם מן השמאל וגם מן ה... ונפתח בכמה ידיעות. לאחר הפסגה בין אובמה, נתניהו ואבו מאזן, הגיב ראש ממשלת החמאס איסמעיל הנייה באכזבה ואמר, חבל שאבו מאזן יצא לדבר עם האויב דווקא בימים שאנו מנסים להתקרב אליו עם כוונות טובות. גינויים בכל אירופה לדברי אחמדינג'אד ששוב הכחיש את השואה. באיחוד האירופי אומרים, אם נשיא איראן לא יחזור בו, נאלץ להוכיח לו שהשואה כן יכולה לחזור על עצמה. הכדורסלן עמרי כספי עומד להתחיל בקרוב... פשע מלחמה. מה? פשע מלחמה. עמרי כספי, הוא הולך ל-NBA. הוא יראו את זה בטלוויזיה, ואז ייקח חשמל מעזה, ולא יהיה להם אור וגז. ואז... הם בלה בלה בלי בלה בלו, ואז שריגלי די לידו, וככה הורגים ילדים פלסטינים. השופט ריצ'רד גולדסטון, יושב ראש ועדת האום, לחקירת אירועי עזה, ערב טוב. פשע מלחמה. למה? כשאתה אומר ערב טוב, בלי לחשוב שהאוויר שאתה פולט מחמם את האטמוספירה, בגלל זה לעשות גשם שיורד בעזה בגג רעפים, דליפות, בלה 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 בלה, ואז ייפול מלמטה, ואז שריגלי די די די, וככה הורגים ילדים פלסטינים. אלחנן, אתה חלאה. יש הרבה חלאות. בדרך לכאן ראיתי משהו פשוט נורא. מה ראית? שני בריונים התנפלו על בחורה וניסו לקחת לה את התיק. אוי ואבוי. רגע, עוד לא הגעתי לקטע המזעזע. אחד תפס אותה, השני הוציא סכין. לא נכון. רגע, עוד לא הגעתי לקטע הממש ממש מזעזע. ואז היא הוציאה גז מדמיע והשפריצה להם בפרצוף וברחה. ו? גז מדמיע בפרצוף? אולי יש לה בן אדם שעורה בעין, אולי יש לו ילדים. אולי יש לו דחורים והכל יצא בגלל זה, זה ברברי. באמת, עכשיו שאני חושבת על זה, אז... ואז באה המשטרה, ולמי הרביצו? לבחורה? לא, לביריונים. לא נכון! שני הביריונים המסכנים, שבחירוף נפש זרקו את עצמם לבד מול בחורה שלמה. די, די. אנחנו מיד נמשיך בראיון. נעשה הפסקה קטנה לכמה ידיעות. רונית, את בסדר? כן, כן, תמשיך, תמשיך. אוקיי. המחבל השוודי מוחמד מהדי רזאלי נעצר בחשד שתכנן פיגועים. עורכי דינו מייקל כהן ואברהם בית הלוי אומרים, נגן עליו ככל יכולתנו, אחרי הכל כולנו שוודים. זביגניאב בז'יז'ינסקי, שהיה יועצו של קרטר, הציע לאובמה ליירד בטילים את מטוסי חיל האוויר הישראלי אם יתקפו את איראן. אובמה בתגובה, אני המום מהדברים, לא ידעתי שיש לנו טילי נ"מ. אנו חוזרים כעת אל השופט גולדסטון. מר גולדסטון, היו מעשי טבח המוני בסין, צ'צ'ניה, בדרפור, ברואנדה, למה לא חקרת שם? אובג'קשן, אני אבוא לקושי 2 מטר עם מצ'טה ואני אגיד לו, בר קושי ענק, אני רוצה לחקור אותך על הפרת זכויות אדם. אין בעיה, אני כבר נוסע, יש לך כרטיס. אני מבקשת, סליחה, סליחה, לא קושי, שחור. הני, אני מדרום אפריקה, אני ראיתי אותם, הם קושים. אז במה אנחנו יותר גרועים ממה שקורה בכל מקום אחר בעולם? אתם הרגתם 1,300 איש אישה, חתול ומחבל. ומה יכולנו לעשות? להרוג 500,000. סליחה? מה קרה? אמרתי לכם להרוג 70,000,000 כמו הסינים. אמרתי לכם להרוג 1.5 מיליון וייטנאמים כמו אמריקאים, בסך הכל אמרתי 500,000, כזה ביג דיל. סליחה. אבל זה המון אנשים. אקזקטלי, תבינו, היום זה הפוך. איש אחד זה טבע.
אלף זה פשע מלחמה, וחצי מיליון זה טרגדיה. ואז חייבים להבין את הצדדים, להביע צער, ואפשר לצאת לאכול המבורגר. ולמה זה ככה? בגלל הגודל של המסך טלוויזיה, איש אחד זה דרמה, אבל חצי מיליון, מה אתה רואה? זה לא פשע, זה טטריס. זה נשמע הגיוני. אבל זה אכזרי. אכזרי? You see, בגלל זה אני שונא יהודים. אבל גם אתה יהודי. Oh my God. ונסיים בידיעה משמחת. דוח חודש אוגוסט מגלה שלראשונה מזה 15 חודשים חלה ירידה במספר המובטלים. מממשלת ישראל נמסר, אנו מקווים שגם במקומות אחרים יפחת מספר האנשים שיושבים ולא עושים כלום. עד כאן מהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. שיהיה לכולנו צום קל ואל תשכחו להזיז את השעון. ולמי שרואה אותנו מאוחר יותר, חג סוכות שמח לזכר יציאת מצרים. יציאת מצרים? זה פשע מלחמה!